מגיע גם משחק לא טוב נגד מכבי תל אביב. ביינסי זה האיש שבדרך כלל הולכים אליו מוקדם מאוד במשחקים, יש לו את הפוסט-אפ הזה. שני הגבוהים כרגע בינתיים השליחו שלשות, אחת נכנסה, אחת לא. הנה קופר, יופי של כדור לבי, ובי אטלט באוויר, מצליח להישאר עוד איזה רבע שנייה. לא רע. הנה קופר. ביינסי בצבע נועל, מקבל כדרור אחד, הטעיה אחת, שתי זריקות. השלשה מעשרה מטרים ולפעמים מטר מתוך הסל והוא מוותר על זריקה. ביינסי, 8 נקודות לאיש הגדול. 4 מ-5 מחוץ לקש. קופר מחכה לטריילר, זה בי, אבל מעדיף את גורם לידו כל הדרך. גורם! יופי של סלגור ברבע הזה. בי! עברה עליו. גם טיילר בי, אתה יודע, פתח את העונה הזו. שש לזרוק, קופר מול סרור. לא יכול לעבור אותו, נתקע שם, יאנסי בזמן! שמח בשבילו, אריאל בטלח לי גם הוא שמח בשביל העניין הזה. ביוקנן, נה שם יפה על קו הבסיס. בן משה נאבק, סרור כמעט מלקט. רק כמעט. שניות אחרונות של רבע ממהר, רוני ארל, עוד אסיס תרשום לדי-ג'יי קופר. מגיע עד ללאפ, משאיר לפרנקס, ידיים טובות של ביינסי, ועכשיו מפרט את הצד השני, 3 מול 3, הכדור עכשיו, 4 מול 3, אצל קופר, אצל ביוקנן ל3! משחק העונה, משחק העונה של התחתית, מה שנקרא, ואחרי זה היא תארח את מאיר צליה. אבל עכשיו ביינסי רוצה להוביל בדו ספרתי, וזה בדיוק מה שהוא עושה. זורית 3-2, מאצ'אפ של בית הלחמי. טיילר ביי, זהו. זהו זה, דווקא את המנוע, את הטורבו של הקבוצה, ונותן את המפתחות לשאק ביוקנן. רוני ארל מוסיף את השלשה ה-11 במספר.